איזה לילה קיצוני, הגר שלי אהובתי. איזה לילה קיצוני, הגר שלי אהובתי. היום הוא יום חתונתי, רוצה להיות בלי חולצתי. היום הוא יום חתונתי, רוצה להיות בלי חולצתי. איזה לילה מצוין, גרעין ומאפיה בעניין. אה, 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 תחת הסטורי בלגן, יש קלה ויש חתן. תגביר, תגביר. מי התחיל עם מי ואיך? אגר, בטוח. עם מי? עם שי. ואיך? כשהם היו בנפאל, אז שי היה צרח באנפורנה, שי היה צריך לנחם את אגר, כי היו אנשים שלא חלקו איתה לובלו. בטוח שי התחיל עם אגר. תכלס הוא התחיל איתה לדעתי בבר שבע. הרי שי ואגר היה כזה... זה היה בנפאל. אני אגיד לך איך זה היה. אנפורנה, חדר. שי ואגר לבד בחדר. לאגר קר. לשי חם. ויאללה חתונה. מה חלוקת התפקידים בבית? אגר כותבת על הלוח מלא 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 משימות. מנקה, מבשלת, מנקה כלים. אגר... וואה, זה נשתה לי, מה זה שובניסטי עכשיו? אגר מבשלת. שי מתאמן. עושה כביסה, תולעת הכביסה, גם מקפלת את הכביסה. אה, אגר דואגת לעציצים. שי מחבר חשמל ועושה תחזוקה ודברים כאלה. נראה לי שתכלס אגר עושה הכל. ושי משחק בפיפה. הייתי מגן עליו, אבל לא, זה כנראה נכון. איך שי ואגר קוראים אחד לשנייה? שי ואגר. שי ואגר. צ'וצ'י ובוצ'י. כן? מאמי, ותעשה כלים? אני גם חושבת ששי ואגר. מה שי עשה כשאגר לקחה לו את ה... אתה מבין שזה לא הכיוון, נכון? תמשיך, תמשיך. אני אומר לך, זה יעבוד, זה יעבוד, זה יעבוד. תמשיך. לדעתי, חבר'ה, אנחנו צריכים לחתוך. זה ממש לא הרמה, אנחנו צריכים לחשוב משהו יותר טוב. זה לא... לא עובד. יש לי, יש לי, יש לי, יש לי. אני אומר לך, יש לי את זה. עשינו את ה... את הזה, נו, את ה... עשינו את זה! עשינו! עשינו! אתם צודקים, אבל בואו לפחות נסיים את השיר! תגביר, תגביר, כל הקאי באוויר, ותודה לניר! שימו טבעות, האצבעות, יא חגיגות! נשבע לך בכבוד שלי, אגר פה עפה! על הסחי, על הגרי, על הסחי! על הסחי. תן לי את זה. על הגר. על הביטה
אלי מבקשת להנמיך, יש חלב סויה ללא סוכר. מתאמנים מרימים כל היום רק מבלים, שימי שמלה ולחופה. אף לאן אני סוגר טיסה, סקי טומורלנד בלי בושה. יום הולדת בבריכה, היא חוגגת כל שנה. Excuse me, מיסטר, אני מבסוט. Wedding time, I'm feeling good. Hello ladies, how are you? Let me show you how we move. מזל טוב חברים, היום אתם מתחתנים. מזל טוב חברים, היום אתם מתחתנים. יהיה פה ערב טיל, אוהבים החברים. יהיה פה ערב טיל. נשבעת לך בכבוד שלי, אגר פה אף פעם. על הסך, סך, סך, סך. על הסכי, על הגרי, על הסכי, על הגרי. אין לי מושג מה עושים לשי ואגר סרטון חתונה, אני לא יודע. אוקיי, לי יש רעיון. בוא נעשה סרטון חתונה שמאגד את כל הסרטוני חתונה שעשינו עד עכשיו. נעשה סרטון חתונה ראשון, סרטון חתונה שלישי, סרטון חתונה רביעי, ובין כל סרטון חתונה, אז נעשה כזה מעבר של לא, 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 די, זה לא מספיק טוב, ואז נעבור לסרטון חתונה הבא. מה אתם חושבים על זה? נשמע לא טוב. לא מספיק טוב. גרוע, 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 לקחת. מזל טוב.